אחד הבחורים בא לומר לי, הרב, אתה חייב לראות סרטון, אתה תהנה מהסרטון הזה. תראה, הראה לי את קריסטיאנו רונלדו, שחקן, אני באמת התפעלתי מהסרטון הזה מאוד, זה היה בערך 4-5 דקות. אני רואה איך הבן אדם יודע ללהטט במגרש, עובר 1, 2, 3, בום, מכניס גול. עוד דבר, מכניס גול. עכשיו, מה הדליק אותי, מה נהניתי מהמהלך הזה? שבפעם השלישית, כשהוא ניסה להכניס גול, הוא לא הצליח. זה פגע בקורה. אם הייתם רואים את הפרצוף שהוא עשה חמוץ, כאילו בחיים שלו לא הבקיע גול, וזה הגול היחיד שהוא יכול להבקיע בחיים שלו, והוא מבואס, איך לא הצלחתי להבקיע את הגול הזה? היה עצבני! הוא עשה פרצוף כזה מפחיד, עשו מסתכל על הפרצוף הזה, כל הכועס, כל מיני גיהנם שלטים בו. טוב, הוא גם מישהו יכעס. אמרתי לבחור, תראה מה זה. זה בן אדם שהוא לא רואה כלום חוץ מהמטרה. הוא נלחם! אז הבחור אמר לי דבר נכון, הוא אמר לי, כבוד הרב, זה לא מלחמה רגילה, זה מלחמת גאווה. טוב, אמרתי לו, זה גוי, מה אתה מצפה מגוי? אבל מה אני לוקח ממנו? חוכמה בגויים תאמין. הבן אדם יודע ללחום, הוא יודע להילחם, הוא יודע לעשות את הכל בשביל להצליח, ואם הוא לא מצליח, הוא לא מקבל את זה. טוב, אנחנו אמרנו שלא צריך להיות בלחץ אם לא הצלחת. אבל כשאתה נלחם, זו, על פי היהדות, זו ההצלחה שלך.